טוב, אז אני עליתי בקלות די מפתיעה. הייתי בטוח שאני אלחם פה יותר. בסוף המעלה, במכשול האחרון, לקחתי את הקו הימיני ולא השמאלי, שהוא קשה יותר. ביום אחר היינו לוקחים אותו, לא איתן? כן. חמוות, אז... אני חושב שאני לא יכול עכשיו. לא, לא, חם לי, חם לי. לא בא לי להתחרקש, באמת. לא, יש אוויר טוב. בואו נראה, לירן יעלה, אולי אני... מה קורה יוטיוב? בוקר טוב, השעה 9:30 בבוקר, 23 באוגוסט, יום שישי. אני אלירן ואיתן, יצאנו אתמול אחר הצהריים ביום חמישי, נכנסנו לשטח בשדה בוקר, נסענו בערך 8 או 9 קילומטר בשטח, התמקמנו בחניון לילה מסומן על המפה באופרוד, ישבנו, אכלנו, שתינו, הלכנו לישון וקמנו. עכשיו אנחנו בנסיעה לכיוון מעלה מסורה. יש את מעלה 57 ליד. אנחנו ננסה לעשות את שניהם, נתחיל עם מסורה. נראה מה יהיה. אז אנחנו נוסעים בשיירה, אלירן עם הרנגלר שלו. אני עם הגרנד ויטרה שלי. ואיתן. עם הרנגלר שלו. זהו, אנחנו תכף מגיעים, לא נשאר הרבה. המסלול שלקחנו הוא מסלול קצר, בגלל שיום שישי היום, מסלול של 18 קילומטר סך הכל. אם יישאר לנו זמן ונראה שאנחנו סבבה, יש עוד כמה מעלות מסביב שהם לא כל כך רחוקים, נראה אם נצליח להגיע אליהם, אז נגיע גם אליהם. עכשיו לקחנו פה איזה פנייה לא מתוכננת לכיוון מעלה עודד. לירן בודק את הדרך, אולי נעשה אותו ונרד אותו סתם בשביל הכיף. זה הכניסה למעלה. לא הייתי פה, אני לא יודע, תכף נקבל עדכון. הנה לירן חוזר. מה אומר? טוב, יש סימון על המפה באופרוד, מעלה עודד, אבל לא הצלחנו למצוא אותו, אז אנחנו ממשיכים הלאה. טוב, אז זה המעלה, אתם רואים אותו מרחוק, מצליחים לראות, אנחנו כבר מגיעים. נראה מעניין מפה, תכף נגיע ונראה. נו, אלירן, איך זה נראה לך? כן, הוא לא נראה קל. הוא לא נראה שיש לו מעקף גם. נראה שיש יותר מדרגה למעלה, אבל זה קצת קשוחה מהפך. אז תמיד גם מעלה, יש לו פה שלושה נתיבים, יש לו פה את השמאליים, האמצעיים, והאימניים. ככה זה נראה, אבל עד שלא תהיה שם למעלה, לא באמת, תדע. קשה לראות. זה נראה קשוח. טוב, אז מה שעושים, לירן עולה ברגל, איתן עולה, מתקרב לאט לאט, ונבדוק את זה. הוא לא היה נעול קדימה, לא? טוב, זה סוף המעלה. איתן עלה. יש פה כמה כיוונים. יש פה את הכיוון הזה. יש פה את המדרגה הזאת. בהמשך יש את זה. אחרי המדרגה הזאת יש את זה ואת זה. איתן החליט לעלות את המדרגה הזו, אי אפשר להימנע ממנה, חייבים לעלות אותה. בהמשך יש את זה. אז הוא הולך לכיוון הזה.
אז הגיע תורי. היית נעלה די בקלות. עכשיו תורי. כמובן לא. אני עם טראקשן קונטרול, ללא נעילות. בואו נראה. דרדרת בהתחלה. הלכנו את זה ברגל והסתכלנו איך אני אמור לעבור. לא האמנתי שהוא יעלה ככה. עלה. עלה, אבל על מה עליתי בצד ימין ככה? קפצתי? אבן, אה? תנסה לבוא ככה חזק. היידה. קצוען. לא האמנתי שהוא יעלה ככה. יפה, עלה בקלות. מה עליתי בצד ימין ככה? קפצתי. עכשיו ישר איך שאתה, כשאני אומר לך אתה שובר אליי ועולה רצוף. אני צריך לקחת את זה רחב, לא? זה אתה צריך רחב כדי להישאר לשם. זה אתה תקן, אתה יכול לתקן. טוב, אתם רואים את זה? איתן למעלה, את זה הוא עלה, אני לא יכול לעלות את זה. רגע, אני יכול לעלות את זה? אה? אתה לא נעול. אתה לא נעול, אתה לא תצליח. גם אם היית נעול, אני... אני חושב שבגובה אתה יכול. הגובה זה בעיה, אבל... כי יש פה אחיזה. טוב, בסדר. זה מזון עכשיו. לא, לא, זה לא להיום. חם... חם מוות. לאט, לאט, לאט. מה, דוח? לא, בום, סע לאט, אבל סע. זה היה מפתיע. לא בום, סע לאט, אבל סע. תשאיר לי שיר איתן! אין לי בלוטו', אין לי וי-פיי. הנה, לירן ישיר לך. תשאיר את השיר ששרת לנו כל הטיול. ברח לי. לא קלה, לא קלה. לא קלה. טוב, אז אני עליתי בקלות די מפתיעה. הייתי בטוח שאני אלחם פה יותר. בסוף המעלה, במכשול האחרון, לקחתי את הקו הימיני ולא השמאלי, שהוא קשה יותר. ביום אחר היינו לוקחים אותו, לא איתן? כן. חם מוות, אז... אני חושב שאני לא יכול עכשיו. לא, לא, חם לי, לא בא לי להתחרקש, באמת. לא, יש אוויר טוב. בוא נראה, לירן יעלה, אולי אני... טוב, זה הנוף ממעלה מסורה. עכשיו לירן מגיע. שמאלה אליי! ככה, סע. עוד שמאלה. קל. עליתה. ימינה קצת.
רגע, חכה. כן. הגה שמאלה. יאללה. מה אתה בא לי? שלח אותו, שלח את הרכב, הכל טוב. ברגע שאתה עולה את ה... אין לך כלום. איך? זה הפך להיות השיר של הערוץ כאילו? לא הבנתי. זה לא שיר ל... אני אשים לך ברקע שיר אחר. השיר של יום הזיכרון. איך? מעלה מסורה מאחורינו, היה מאוד כיף, אחלה מעלה. כמו שאמרתי, יש שם כמה קווים, קו ההתחלתי כולם צריכים לקחת אותו, למרות שגם שם יש מעקף ראיתי, אבל לא הלכתי בו ברגל ולא הסתכלתי עליו כל כך. זהו, עלינו אותו. עכשיו אנחנו נחפש מקום לעשות ארוחת בוקר קלה וננסה לנסוע למעלה 57. צהריים טעימה וטובה, ליד מעלה 57. איננו, ואנחנו בתנועה מעלה 57. בואו נראה. זהו, זה המעלה, נראה נתקרב אליו. הנה איתן, להתלהבו אותו כיף. שוב אלירן עולה ברגל, טוב אתה מעלה, איתן מתקרב, תמיד כדאי לבדוק מעלה ברגל, רק עד לעלות. סע, סע, תן לי, סע. ממש תבוא עם המראה שלך צמוד אליי, רק תיסע אבל. סע לילן, סע. איתן מתקרב. הופה. ההתחלה שלו קשה בגלל הפודרה. הרוב אבן. קעתי פה בפודרה שניסיתי לטפס, אבל אני ארד ואני אנסה מאיפה שאיתן עבר. טוב, אז המעלה הזה יש שני קווים, אחד מפה, אחד מפה, פה, אחד מפה, איתן עלה משמאל, אני כל...
קודם ניסיתי מימין רק כדי להתמקם, אבל זה פודרה. עכשיו אני אנסה פה. אין כוח! אני אעלה את השמאלי פה ואז אני אתקן. הופה, זהירות. מה זה? מה הדבקת לי? טויוטה! תן לי רגע לנסות פה עם השמאלי. לא, לא, תקשיב, אני לא רוצה שאחרי זה אתה תצטרך לתקן על הסלע. אתה תתחיל גם בזוויות, אתה לא אמור לך. לא יודע, ראיתי אותך מרים את היד, אז... תמשיך, תמשיך! עוד, עוד, עד אליי, תמשיך! טוב, עלינו גם את זה. היה פה כמה הקפצות, במפים כאלה. היה כיף. טוב, עכשיו אל איראן. אני אלך לראות. עשינו שתי מעלות כיפים, מסורה במעלה 57, ביבים, כיפים, קצת מאתגרים, קצת צריך לחשוב, קצת טכניים, אבל מאוד כיפים. זהו, אנחנו שעה אחת ורבע. חושבים ונראה מה עושים. נו, מה אתם אומרים? טוב, אז אנחנו מסיימים את הטיול שלנו להיום. קצר, קולע, כיפי, וזהו. ממליץ לכולם לנסות את המעלות האלה. אני עם גרנד ויטרה. מי שלא מכיר את הרכב שלי, אני מוגבה 2 אינץ' עם ספייסרים על הקפיצים של 30 מילימטר, ואני עם צמיג גדול
245-75-16 אינץ', צמיג שטח מלא, אין לי נעילות, יש לי רק טרקשן, והצלחתי להעלות את זה. לדעתי, גרנד ויטרה מוגבעת עם עיגון, היא יכולה להעלות את הדברים האלה, צריך נהג טוב, אמיץ, ומכוון טוב כמובן, ואולי גם בנייה בחלק מהמקרים. אז שואב אתגרי וטכני, זה אחלה מעלות. הם לא כמו בוקר ולא כמו ורדית, הם קצת פחות, המדרגות קצת פחות גבוהות שם, זה מעלות אחרים, קצת יותר תלולים, קצת דרדרת, אין שם סלעים קטנים שכמו בוורדית או כמו בבוקר. יש שם אחיזה טובה ברגע שאתה מגיע למדרגות עצמם, אז יש אחיזה. אני עם 12 PSI בגלגלים, זהו, ממליץ. תודה שצפיתם, ראה בטיול הבא.